שלום לכולם וברוכים הבאים לאינפורמל טוק. במסע שלנו, בעקבות שיפור המצב רוח ועליית המוטיבציה, אנחנו נפגשים עם אומנים שחיים את היצירה שלהם ביום יום. אני דוד וולף והיום אנחנו בלייב סאונד ריקורדינג סטודיו, אולפן ההקלטות של אלכס אייזנברג. אלכס הוא גיטריסט מקצועי, טכנאי סאונד ומפיק מוזיקלי, שהפך את האולפן שלו לבית יצירתי במקום מפגש של אומנים ויוצרי מוזיקה רבים. ברעיון הזה אנחנו נצלול ביחד עמוק לתוך המסע האישי של אלכס. נדבר על איך כל זה התחיל, על הפרויקטים העכשוויים ועל התוכניות לעתיד. אז בוא נתחיל, אלכס. בבקשה, תציג את עצמך למי שלא מכיר אותך. טוב, קודם כל, שלום לך, שלום לכל הצוות. תודה שהזמנתם אותי לדבר בתוכנית שלכם, כיף להתארח אצלכם וכיף לארח אתכם באולפן שלי. אני אלכס אייזנברג, אני עוד שבועיים, בעזרת השם, בן 60. בעשייה מגיל 15 כבר סוגר כמעט 45 שנה בעשייה. והרבה שנים, הרבה ציוד, הרבה עבודה, הרבה תקליטים, הרבה מוזיקה. ואני מקווה שיהיה רעיון מעניין, שזה יעניין אנשים לשמוע איך חיים מוזיקאים בישראל וגם מחוץ לישראל. כן. יפה, אז בואו נחזור בזמן ונדבר על איך כל זה התחיל. זה התחיל בערך בגיל 10, 9. היינו בחג סילבסטר אצל המשפחה, ולדוד שלי הייתה גיטרה. זה היה עוד בברית המועצות, לדוד שלי הייתה גיטרה, 7 מיתרים, והוא ניגן קצת ושר, ואז זה כל כך הקסים אותי שאני הייתי כולי ככה, אתה יודע, בתור ילד. אמרתי, וואלה, אני חייב לנגן. ולא הייתה לנו גיטרה או לא כלום, אז אבא שלי דיבר עם הדוד שלי, דוד שאמר, יש לי 2, אני את הזאת שזה, אני אתן לו 1 במתנה. וכך הוא הביא לי גיטרה במתנה, גיטרה מרוסיה, 7 מיתרים. זה לא 7 מיתרים של היום, זה 7 מיתרים של פעם, זה משהו אחר. אקוסטית. כן, אקוסטית, כן, עם גובה מיתרים ככה מהגריד, מיתרים מתכת. והתחלתי ככה, אתה יודע, לנגן, אני לא ידעתי כלום, לא ידעתי איך עושים את זה. אבל היו לנו חבר'ה בשכונה למטה שכבר ניגנו בגיטרה וזה, וכשניגשתי אליהם, אמרתי שאני רוצה לנגן. אז הראו לי איזה 2-3 אקורדים. ואז התחלתי לנגן, אני חושב ניגנתי איזה 5-6 שעות ביום, ירד לי דם מאצבעות. כי זה היה, אתה יודע, מיתרים כאלה ממתכת והכל כזה קשה לנגן, אבל כל כך רציתי, התאמנתי וניגנתי וזה וזה. ולאט לאט התחלתי להתקדם ככה, עוד מישהו לימד אותי משהו, עוד מישהו לימד אותי משהו. וככה התחלתי לנגן. הגיע שלב שהתחלת ללמוד מקצועי, לקחת... כן, זה הרבה יותר מאוחר, כן. זה סיפור ארוך מאוד, כאילו, כן, אבל יותר מאוחר התחלתי ללמוד גם מקצועי, אבל בהתחלה למדתי הכל לבד, מחברים ומכל מיני אנשים, ואז באנו לעלות לארץ, ואבא שלי אמר לי, וואלה, אנחנו עולים לארץ, אתה מנגן וכל שם, אני אקנה לך גיטרה חשמלית. ברוסיה. הבאנו אותה לפה, זו גיטרה קטסטרופלית, כאילו, כן, אבל עוד גיטרה הראשונה שהייתה לי, וזהו, וככה התחלתי לנגן ולהתקדם ולחפש חבר'ה. הלהקה התחילה כאן? הלהקה פה כאן, אני פה מגיל צעיר מאוד, והלהקה התחילה כאן. גם כן חבר'ה, סליחה? איך התחברתם? בבית ספר הכרתי פה כמה חבר'ה, וכולנו היינו בערך באותה רמה, אהבנו לנגן קצת גיטרה, ואתה יודע, חבר'ה צעירים, לא יודע, היינו בני 12, משהו כזה. התחלנו לנגן, ללמוד, התחיל מזה שכל החברים מאוד מאוד אהבו מוזיקת רוק, כן? זו תקופה של זפלין, פינק פלויד, די פרפל, כל הלהקות שגדלנו עליהן, זאת המוזיקה שבעצם... כן, הושפענו מהם הרבה, היא השאירה עלינו חותם כזה ויש לי חבר טוב, חבר ילדות שלי, אהרון פרידמן, שהוא אז גם היה מנגן אותי, והוא היה מנגן בבאס ואני בגיטרה. חיפשנו מתופפים כל פעם, וככה לאט לאט בתור נערים. היה לכם מקום להתאמן? זהו, לא היה לנו, התאמנו בבית. השכנים שמעו מוזיקה טובה, אבל לא אכפת לנו אוהבים אותה או לא. רוק. כל היום ישבנו גיטרות בלגן, אחר כך הבאנו גם תופים, הגיעו תופים עם תופים אקוסטיים לתוך הבית. אבל היינו מתאמנים קצת פה ושם, ואז נתנו לנו מקום בכרמיאל, בית ברנדה לשעבר, זה היה, היום זה בית משפט בכלל במקום הזה. אבל זה היה איזה עולם, ומישהו מעירייה ככה ריחם עלינו, אמר ילדים, אלא ניתן להם קצת להתאמן, היינו מקבלים שעה בשבוע, היינו באים לשעה הזאת ומתאמנים. יוזמה טובה. כן, וככה זה התחיל והמשיך והתאמנו. מתי כתבתם משהו? אז הנה, ההרכב הראשון הזה היינו נערים, בני 15 בערך, קראו לנו להקת טראנס.
כאילו, זה לא מוזיקה טראנס. לסקורפיונס יצא אלבום שקראו לו אין טרנס, אז אנחנו מאוד ככה, אתה יודע, הם נגנו רוק, וזה אמרנו, אני נקנה ללהקת טראנס, כאילו, ואז היינו... עוד לפני שהטראנס בא. זה הרבה לפני, הרבה לפני, זה היה הכל רוק כבד, לא היה טראנס, כן. ואז אנחנו החלטנו, כתבנו כמה שירים, חומר מקורי, שירים מקוריים, החלטנו שאנחנו נלך להקליט לאולפן. נסענו לתל אביב, לאולפני אשל, הוותיקים והידועים, כי עד היום אולפן הזה קיים. אבל אז באולפן היו מקליטים שרה לשרון, אתה יודע, כל ה... אנחנו באנו להם רוקיסטים כאלה, הם לא ידעו איך לאכול אותם, אתה יודע. גל חדש. כן, ואז התחלנו להקליט, הקלטנו... זה היה דיאלנס? לא, זה לא אלה, זה הטראנס, זה עוד הלהקה הזאת שאנחנו הנערים, בני 15-16, הקלטנו 4 קטעים, למזלנו, היה שם יואב קוטנר, יואב קוטנר זה אחד אתה יודע, מבקרי מוזיקה הגדולים, המיתולוגיים בישראל, והוא שמע אותנו ודי התלהב, הוא אמר שיהיה לכם אלבום מוכן, תביאו, תגידו פה ושם, ואז אנחנו הקלטנו 4 קטעים, לא היה לנו כסף לאלבום, הקלטנו רק 4 קטעים, הבאנו לו תקליט שדרים אחד והוא השמיע ברדיו וזה די נתפס, כן, זה די נתפס, היה לנו שיר שנקרא אין אהבה בלי אכזבה, זה משהו מאוד מאוד ישן. וזהו, ככה, כן, היינו נערים, אתה יודע, 15-16, פתאום השמיעו אותנו ברדיו, הראש הסתנכרן לנו, אתה יודע, כאילו, עפנו באוויר מכל זה, היו כמה השמעות וזה. תאר לעצמי את הווייב. כן, וזהו, ככה זה בערך היה, ואז באותה תקופה היה מועדון רוקסן בתל אביב, מאוד מאוד ידוע כזה של כל הלהקות רוק וזה. אז הופענו כמה פעמים שם, ואז היה, וזה קטע מאוד מעניין, עשו עיר הנוער בתל אביב, עיר הנוער, באו כמה, מה זה עיר הנוער? עיר, יש במה, ועשו אודישנים לכמה להקות, מי שיכול להופיע שם על הבמה. מי שעשה אודישנים זה יזהר אשדוד, דני בסן ויאיר ניצני, טיסלם, כן? להקת טיסלם לשעבר. אנחנו התקבלנו, הם די התלהבו מאיתנו. היו שם 10 להקות, אנחנו טראנס, החברים של נטשה, כן? להקת קין ועוד כמה. החברים של נטשה משם יצאו. זה ההופעה שהחתימו את חברים של נטשה. כן, הם קיבלו, הפרס הראשון היה להקה שזכה במקום ראשון, מקבלת תקליט שדרים. אז אנחנו קיבלנו תקליט שדרים, להקליט, אבל חברים של נטשה קיבלו אלבום. החתמה כאילו, כן. פשוט אנחנו שרנו אז באנגלית ורוק כבד, פחות עצים, אבל בגלל שהיינו טובים נתנו לנו את התקליט שדרים הזה להקליט, אבל חברים של נטשה החתימו אותם, ומאז חברים של נטשה הם חברים של נטשה. הוא גם רוסי. ארכדי, כן. ארכדי הוא, כן, הוא גם בחור מוכשר מאוד, כולם מכירים אותו, אין צורך. כן, אנחנו עד היום בקשר, אנחנו יחסים טובים מאוד, ובן אדם מוכשר. אז זהו, זה ההתחלה בעצם. זה ההתחלה. איך הגעתם לאלבום הזה שיש לי אותו? זה התחיל הרבה לפני. קודם כל, אליאנס זה להקה, זה טריו שלנו, כן? זה טריו שאני הרמתי אותו, זה עם סגב אלקיים ואדי קפלן, אד קפלן. הרכב אחר כאילו, של החבר'ה? כן, זה לא טראנס, זה כבר להקה אחרת לגמרי, כן, זה כבר בשלב הרבה יותר מאוחר. זה כבר כשהיה לי את האולפן, וכבר הייתי מפיק והכל, זה הרכב שהיה יותר מאוחר. ופשוט התאחדו 3 מוזיקאים מאוד מקצועניים שעובדים בהפקות, באלבומים, בהקלטות של אלבומים, והחלטנו לעשות מוזיקה אינסטרומנטלית, לא לשיר, אתה יודע, לעשות מוזיקה אינסטרומנטלית, כי כל אחד מאיתנו משתתף באלבומים, עובד עם הרבה אומנים אחרים ששרים, שירים והכל, ואנחנו רצינו להביע את עצמנו. מי נתן את השמות לשירים? כולם ביחד, שלושתנו. יש שירים שסגב נתן שמות. Between the Silence. Between the Silence זה בא מסגב, סגב אלקיים זה המתופף. Biologic Madness זה בא ממני, כאילו, הרבה... Biologic Madness. כן. כל מיני... מאוד יפים. Light of Darkness זה גם בא ממני, ו-Break Even סגב, וסטורי טיילר זה אדיק, איתי ביחד, כאילו, אתה יודע, אז כולם ביחד חשבנו על השמות כאלה, שמתאימים לאווירה של המוזיקה, כאילו, וככה זה היה, כאילו. זה האלבום של אליאנס, כאילו. אז בואו נחזור לאולפן. אחורה, כן. איך האולפן התחיל? האולפן התחיל מהקלטות של בדיוק אותו אלבום שאני מספר לך עליו, כשהיינו נערים. אוקיי. אנחנו באנו לאולפן, ולא ידענו להסביר מה אנחנו רוצים.
ואז רוק כבד בארץ זה היה משהו, אתה יודע, כאילו נחת פה הבם. אף אחד לא יודע איך לאכול את הרוק כבד, לא ידעו להקליט דיסטורשנים, לא ידעו להקליט גיטרות, סולואים כאלה וזה. ואז אני ניסיתי להסביר למפיק מה אנחנו צריכים, לטכנאי שהייתה אותנו. הוא ניסה, הוא עשה, דומה, אבל זה לא היה זה. וכל פעם זה הציק לי בפנים, אמרתי, אני חייב ללמוד את הקטע הזה כדי שאני אדע על זה. ואז הלכתי וקניתי לבית, אז לא היה כמו היום מחשבים וזה הכל, אנחנו מדברים על טייפים, אנחנו הקלטנו על סרטים. קניתי מערכת כזאת, הייתה מערכת בשנות ה-70 של חברת טסקאם, שהיה לה סלילים, ומיקסר מחובר ביחד. זה היה 8 ערוצים שהם באו כעמדת עבודה כזאת אחת. ואמרתי, וואלה, זה בדיוק מתאים לי, אתה יודע, ואז אני התחלתי לשבת בבית, להקליט עצמי וללמוד ולעשות, ואז קניתי מכונת תופים, התחיל לצאת של הלסיס, כל מיני כאלה. מדבר על בביניק. כן, ממש סלילים כאילו, הסלילים. רוחב כזה. לא, אז זה היה רוחב דק, זה היה רבע אינץ', אחר כך באו האינצ'ים וזה, זה היה התחלה, ממש התחלה. וככה זה התחיל עוד פעם, לאט לאט מהבית, התחלתי להקליט ולקנות עוד מכשיר. עוד ציוד. ועוד מכשיר, ועוד מיקרופון. ואז אתה כמו, אתה יודע, אתה נגוע, זהו, אתה כבר נגוע, אתה בפנים. וזה נהיה בור בלי תחתית, אתה כל פעם קונה עוד ציוד, ועוד מיקרופון, ועוד משהו, ועוד משהו, ועוד משהו, ולאט לאט ראיתי שזה כבר מתחיל להיות קצת יותר רציני אצלי וזה, והחלטתי לצאת מהבית. כאילו, אתה יודע, לעשות אולפן רציני כמו שצריך. הזכרתי מקום בקריות, קראו לאולפנים אולפני FM, זה היה האולפן הראשון, ככה שאולפן מאוד יפה. זה התחיל מחדר חזרות בעצם, חדר חזרות עם אולפן הקלטות בפנים. זאת אומרת, אנשים היום באים שאין להם מקום לעשות חזרות, כי להקה לא יכולה בבית לעשות חזרות, צריך מקום. אז התחיל מחדר חזרות, מאוד מאובזר, מאוד טוב, עם אולפן די צנוע, עם כל מה שהיה לי, ככה, אתה יודע. ולאט לאט מהאולפן הזה התאסף עוד ציוד, ועוד ציוד, ועוד מיקסר, ועוד טייפ סלילים, הסטוינש כזה, אתה יודע, של סטודר, הבאנו מיקרופון נוימן, וכל הציודים המקצועיים יותר נכנסו, ואז אולפן נהיה מאוד מאוד רציני, ובצפון הוא תפס שם, תפס תבוצה, התחילו להגיע אנשים, כל הלהקות, זה נהיה כזה מרכז של מוזיקה. וככה זה התחיל בקריות. ואז עברת לכרמיאל? ואז עברתי לכרמיאל, כן. התחילו לבנות שם, במקום שהיה אולפן, התחילו לבנות שם, זה היה בחלוצי תעשייה. היום יש שם מרכז ביג כזה גדול, התחילו לבנות שם ביג והתחילו לפנות את כל ה... טוב, זה פחות חשוב. לא משנה. עברת לכרמיאל, גם כן בנית איזה... ועלינו אולפן, עברתי עם רפי ביחד. אולפן, וואו. רפי כמו נמצא פה, רפי ליפלס חבר, כן. כן, זה היה... לא, זה לא האולפן, אתה היית באולפן האחרון. אני מדבר לך לפני זה. הרבה לפני 20 שנה. ואז אנחנו עברנו לכרמיאל, פה עם רפי, פתחנו פה אולפן במרכז שווקים. אולפן גם גדול, מצוין, גם הכל עבד. מפה לשם רפי נסע לארצות הברית, ואני המשכתי לבד, ואז פתחתי את האולפן שאתה היית באולפן הזה, האולפן לייב סאונד, פה הגדול באולפן, שהיה 300 מטר מרובע, משהו כזה, עם הרבה חדרים והרבה ציוד. ושם כבר אני בתור לא רק טכנאי ולא רק גיטריסט, כמפיק מוזיקלי, התחלתי להפיק אלבומים לאומנים, לעבוד עם אומנים חדשים, מפורסמים, פחות מפורסמים, יותר מפורסמים, ועוד בנה הקליט אצלי, ועוד כל מיני חבר'ה חבר'ה צעירים. איך נראה היום באולפן הקלטות? כן. היום מתחיל מקפה. היום מתחיל מקפה. אתה מגיע לאולפן, אתה צריך את השקט שלך של איזה חצי שעה, לפני שבאים אנשים, תופים, ברעש ובלגן בהקלטות. למרות שתמיד נראה שבאולפן זה הכל כזה שקט, אינטימי, כן? אבל באולפן יש הרבה רעש גם. אם אתה עובד עם להקה, מעמידים ציודים, באים, מדברים, מגבירי גיטרות, כל אחד נגן וזה, עד שכולם עושים את הסאונד ואתה יודע. אבל היום מתחיל לפני שלהקה באה, אתה מגיע לאולפן, מפעיל ציוד, אתה עובר על מפרט טכני. מדליק את הכל? מדליק הכל, בטח. האולפן חייב להיות הכל לעבוד, כי אתה לא יודע מה יהיה בהקלטה, איזה מכשיר תצטרך, אתה פותח הכל, מתחיל לעבוד, מה גם שיש מכשירים שהם בנויים על מנורות, מנורה חייבת להתחמם איזה חצי שעה, עד שהיא מקבלת את הסאונד. אז אתה מפעיל הכל, יושב עם קפה, עובר על מפרט טכני, מה הלהקה שבאה להקליט, תופים, מיקרופונים, מה מחברים, מה עושים. אתה מתחיל לכבט את האולפן לעבודה. זאת אומרת, אם יש תופים אקוסטיים, זה עניין של בין 12 ל-15 מיקרופונים, תלוי מי המתופה ומה, כן. זה הרבה ערוצים כאלה תופס לך במיקסר. אתה מעמיד
מיקרופונים, מכבד, מחבר גיטרה בס, מחבר מגבר גיטרה. אם יש קלידים, אז אתה מכין כל מה שקשור לקלידים. וזהו, יום מתחיל מזה שבאים בלהקה, אומן, להקה, ושותים קפה, מדברים, מה רוצים, איך רוצים, קצת מסברים. זה עם להקה חדשה ואתה לא מכיר אותם, ואז אתה נכנס לעבודה, מתחיל לעבוד אותם, להקליט טופים, להקליט... כל אחד מקליטים אותו בנפרד, אתה יודע, זה עובד מאוד מאוד מסודר. ואם זה להקה שאתה מכיר אותם ועובד אותם הרבה שנים, או אם אני מפיק מוזיקלי של הפרויקט, שאני הרבה פעמים עושה את ההפקות מוזיקליות, זאת אומרת, אני בא וקובע, יושב עם אנשים בחזרות, שומע חומרים שלהם, אומרים, חבר'ה, פה צריך לתקן, פה זה לא יתפוס, פה צריך לעשות ככה, פה צריך לעשות ככה, אז זה הרבה יותר קל לי, כי אני המפיק, אז אני כבר יודע לקראת מה אני הולך בהקלטה, אני מכין את האולפן למה שאני צריך, לא רק הלהקה, גם אני כחלק, אני כנגן בלהקה יוצא, אני אומנם לא מנגן, אני מפיק אותם, אבל אני אחד כנגנים, בגלל שאני בדיוק יודע לאיפה הלהקה צריכה ללכת. ככה זה עובד באולפן בדרך כלל. מאוד חשוב, זה פרט מאוד חשוב, האווירה באולפן. האווירה באולפן צריכה להיות מאוד אינטימית, שקטה, אומנים אוהבים את ה... שמתם לב, אנחנו מצלמים עכשיו בבוקר, כן? אבל פה כאילו לילה. נכון. אתה יודע, הכל חשוך, הכל אור רגוע, זה המזגן. מזגן שמשמיע את ה... אנחנו לא מכבים אותו. מכבים אותו, כשמקליטים מכבים, המיקרופונים מאוד רגישים, אנחנו מקבים. וזהו, וככה זה מתנהל, שיש את האווירה שקטה, כולם רגועים, חייב לתת לבן אדם הרגשה של נוחיות. הוא צריך להיות במקום מאוד נוח לו, כדי להוציא מעצמו, אתה יודע, אומנים. להתרכז. כן, זה גם אומנים, הם עושים אומנות, הם צריך להעביר את הרגש. כן. הרי תבין, כשאתה בא להופעה, אתה מסתכל הופעה, אתה רואה מולך אומן, אתה רואה אותו. אתה רואה אותו, קל לך להבין שהוא מתרגש, הוא לא מתרגש, אתה רואה אותו. כן. אבל כשאתה שומע מוזיקה בבית, אתה לא רואה את האומן. כן. זאת אומרת, דרך המוזיקה צריך להרגיש את ההתרגשות שלו. וכל אחד רוצה לקבל את הביטחון. בדיוק, כן, וזה לוקח כמה טייקים, בן אדם צריך להיכנס לזה, גם אוזניות, מיקרופונים, אתה יודע, הוא צריך להיכנס לזה, אז האווירה חייבת להיות מאוד מאוד שקטה. כמה חשוב האקוסטיקה? מאוד. אקוסטיקה זה... אתה יכול להגיע לרמה בעזרת ציוד רק? לא, אתה חייב אקוסטיקה בגלל שאתה עובד במיקרופונים מאוד רגישים ויש החזרים בחדר, אתה חייב שהחדר יהיה מטופל. בלי אקוסטיקה זה נשמע פשוט רע מאוד. לא עושים בלי אקוסטיקה. היום מקליטים הרבה חבר'ה בבית עם תנאים לא תנאים, אבל בסדר. אתה יכול לשמוע את זה. כן, אבל אולפן שמכבד את עצמו, שהוא עובד בצורה מקצועית, חייב להיות מטופל אקוסטית, זה must. אי אפשר לעבור בלי זה, אוקיי, הקלטת את כל האינסטרומנטים, את הווקל, איך אתה ניגש למיקס? יפה. כשיש כל החומר, קודם כל יושבים, נגיד אם אנחנו עובדים עם להקה, לפני שמתחילים מיקס, אנחנו יושבים כולם, מקשיבים לחומרים שיש לנו, מחליטים שיש לנו את כל הסורסים, כל ההקלטות. חייב. כל מה שאתם רוצים לחבר. כן, כל מה שרוצים לחבר, לערוך, לעשות, אבל שיש לנו את כל האינפורמציה, כי מאוד קשה אחר כשאתה קורא במיקס, אתה מרוכז במיקס. מאוד קשה לחזור אחר כך, אפשר להקליט, כן? פתאום חסר משהו, מקליטים, מוסיפים. אבל בדרך כלל מגיעים למצב שיש לנו את כל החומר ביד, כל ההקלטות, ואז מתחילים לשבת במיקס. מיקס מתחילים מאפס, סוגרים הכל לאפס, הכל שקט, כל הערוצים באפס, ואז מתחילים למקסס. מה זה אומר מטופ דאון או בטם אפ? לא, דאון, הכל דאון, הכל למטה. כל הסליידים למטה, הכל למטה, שקט. אבל יש מובן כזה במיקס. טופ דאון או בטם אפ, זה כבר בשלב יותר מאוחר? כן, אנחנו כרגע מדברים על ההתחלה של המיקס, כאילו, מיקס הוא באפס, מורידים כל הסליידים למטה, הכל למטה, ואז מתחילים לעבוד, בדרך כלל מתחילים בריתם סקשן, זאת אומרת, זה לא חוק כזה, אבל רוב המפיקים באולפן מתחילים מריתם סקשן, ריתם סקשן זה טופים ובאס, כאילו, זה יחידת הקצב, מה שנקרא, כן? מתחילים לעבוד על סאונד של טופים, יש הרבה מיקרופונים, צריך לנקות, צריך לסדר, צריך לעשות סאונד לטופים, מוסיפים גיטרה בס, שזה נשמע כבר טוב. לנקות זה להוריד את ה... תשמע, יש זליגות במיקרופונים. לא רק רעש, רעש אין, אולפן הכל שקט, הכל צריך לעבוד בלי רעש, כן? אבל יש לך זליגות, יש לך 14-15 מיקרופונים בחדר. אתה מנגן טופים, אז המיקרופון הזה קולט טמטם הזה, והמיקרופון קולט טמטם הזה, והמיקרופון הזה קולט סנר, אז אתה חותך, מוציא מה שלא צריך להיות, מסתדר שהטופים יישמעו נקיים ויפים, ועם סאונד טוב. ואז מתחילים לשים גיטרה בס, ואז מתחילים קלידים, גיטרות, שירה, על כל דבר עובדים. באיזה תוכנות אתה משתמש? אני משתמש, כרגע באולפן שלי אני עובד עם קיובייס. קיובייס, כן, קיובייס... שמעתי לוג'יק. יש לוג'יק, כן, אני יודע לעבוד מצוין על פרוטולס ועל קיובייס. קיובייס אני ממש
מומחה, עבדתי עם פרוטולס הרבה. פרוטולס עובדת על מקינטוש, על בסיס של מקינטוש, קיובייס עובדת על בסיס של PC. היום שניהם עובדים גם וגם, אבל ככה זה התחיל. הפרוטולס זה היה בנוי על בסיס של מקינטוש, כאילו, כן, על אפל. בקיובייס על PC. ואני היום כבר 10 שנים עובד על קיובייס. זו תוכנה מאוד מאוד נוחה, מאוד ידידותית, אני מאוד נהנה ממנה. אבל כל אחד עובד ממש רגיל. לוג'יק תוכנה מעולה, פרוטולס תוכנה מעולה, אז כל התוכנות האלה הן סופר מקצועיות והכל בסדר, הכל עובד בהם טוב, אבל כל אחד עובד במשהו רגיל. מה זה פלאגינים? אתה רואה את כל הברזלים האלה פה, כל המכשירים. אז הפלאגינים זה דימוי של זה. אלה האמיתים. אבל המכשירים האלה מאוד יקרים. שלושת המכשירים האלה עולים 40,000 שקל. אוקיי? זה דבר מאוד מאוד יקר. אז לא כולם, זה הקדם מגבירים, קומפרסורים, אקולייזרים, אבל ברמה מאוד איכותית. זה בנו על בסיס שפורפרת, מנורות. עכשיו, לא לכולם יש אפשרות לקנות כאלה מכשירים. אז באו חברה, אותה חברה עצמה, וזה חברת API. אותה API מייצרת פלאג, זאת אומרת, דמוי של זה רק למחשב, בצורה דיגיטלית. אמרת אקוולייזרים, מה ההבדל בין אקוולייזר למיקסר למשקי סאונד? לא. או שזה אותו אחד? ממשק סאונד זה כרטיס קול. זה משהו שמקליט, תרכובר סאונד, הוא מקליט. אקוולייזר יש גם במיקסר. מיקסר זה משהו שמערבל צליל, כן? מערבל צליל, הכל עובר דרכו. אנחנו מגבירים, מנמיכים, הכל. אתה לא חייב מיקסר, אפשר לעבוד רק בקיובייס גם בלי מיקסר. רק אינבוקס, רק במחשב, אבל אם יש לך מיקסר כמו זה, אז הסאונד הוא הרבה יותר טוב. ואם יש לך בחוץ מכשירים אנלוגיים, זה עוד יותר טוב. תשמע, אני לא אכנס עכשיו לכל התיאוריה של זה, אבל יש הבדל בין אנלוג לדיגיטל. לא שזה, יש כאלה שאומרים אנלוג יותר טוב, יש כאלה שאומרים דיגיטל, זה לא נכון. בדיוק, רציתי לשאול אותך. זה לא יותר טוב, פחות טוב. הכל טוב. הכל עניין מה למה אתה עושה. איך אתה בוחר מתי להשתמש באנלוג? אני משתמש תמיד באנלוג. כאילו, אני מקליט על מחשב, זה כבר דיגיטלי, אבל הכניסה למחשב אני תמיד עובר דרך האנלוג. האנלוג הוא מוסיף קצת יותר רוחב, הריינג' שלו, ההדרום שלו הוא קצת יותר גדול משל דיגיטל, בגלל זה אנחנו משתדלים לעבור דרך ציוד אנלוגי כדי להכניס לדיגיטל כמה שיותר אינפורמציה. ואז אנחנו מקבלים את זה לקבל סאונד יותר רחב. אחרי שאני מקליט דרך ציוד אנלוגי, למחשב, ואני ממחסס במחשב, בכל זאת המחשב הוא דיגיטלי. זאת אומרת, אנחנו בכל זאת מאבדים בדרך משהו. בחזרה, כשאני עושה מיקס, אני עובר עוד פעם דרך מכשיר אנלוגים, כדי להחזיר בחזרה את הסאונד הרחב הזה. לא כולם יכולים לעשות את זה. מי שעובד רק אינבוקס, אין לו את האפשרות. מי שעובד עם ציוד כמו שאני עובד פה, עם ציוד אנלוגי ומיקסר אנלוגי, הוא יכול בחזרה לעבור עוד פעם דרך אנלוג, ואז הסאונד נהיה עוד, מחזיר אותו בחזרה לרוחב של אנלוג. כמה חשוב ללמוד בתחום הזה? וואו, זה... תשמע, לומדים כל הזמן, אני 40 שנה בתחום, יותר מ-40 שנה, ואני לומד... לא מפסיק, אתה כל הזמן לומד... אם תעשור לשנייה... אני אגיד לך מה, שאתה גם חושב שבאולפן כבר ראיתי את הכל, ואני ראיתי באולפן אנשים בוכים, ומה שאתה רוצה, כאילו ראיתי, וכל פעם יש לך מישהו שמפתיע אותך מחדש, אתה לא רואה, אתה כל פעם לומד לעבוד איתו. אבל מבחינת סאונד, תשמע, הטכנולוגיה מתקדמת כל הזמן. אני זכיתי, כן, אני קורא זכיתי, אני עברתי מסלילים, דרך אידתים, כן, ממש, מההקלטה של סלילים, אחר כך נכנסו דיגיטליים, פורמט דיגיטלי, אידתים, שזה היה הקלטות וידאו, אחר כך אידאט, שזה היה הקלטות קטנות כאלה של וידאו, בדאטים, טייפים כאלה, עברתי את כל הפורמטים, כן, כל הפורמטים עד שהגיעו למחשב, כאילו, כן, במחשב הוא התייצב עכשיו וכבר הוא 20 שנה בתחום ועובד והכל, אז ונכון להיום, אפילו יש לך מחשב, הכל כבר די מיוצב, אתה לומד, כל פעם טכנולוגיה מתקדמת, כל פעם יוצא משהו חדש, כל פעם יוצא משהו חדש, אתה חייב ללמוד. ואתה גם מלמד, נכון? אני מלמד קורסים של סאונד וקורסים של קיובייס. יש היום הרבה אולפנים ביטים, הרבה חבר'ה מוזיקאים צעירים, ולא רק צעירים, בגלל שנכנס מחשב לתחום, וזה מצוין, כן? כל מוזיקאי יכול להרשות לעצמו אולפן קטן בבית. אבל מוזיקאי הוא מוזיקאי, הוא יודע לנגן. הוא לא יודע טכנולוגיה, אז הם לא יודעים איך להשתמש בזה, נכון? אז הם מגיעים, אני מסביר להם איך נלמד אותם. אתה יודע, קורסים... מה הם מקבלים בקורס? מי שלומד קיובייס, הוא לומד להשתמש בקיובייס. בתוכנה, מעבר לתוכנה, הוא יודע איך נכון לחבר כרטיס קול, איך להשתמש בכרטיס קול. כבלים נכונים להשתמש, זה מאוד חשוב, חיבור מיקרופון, איך מקליטים מיקרופון בבית, איך מקליטים גיטרה. אתה מלמד אותם גם
הלחמה ופתרונות? זה פחות בגלל שאין להם אולפנים כאלה שהם צריכים, אתה יודע, הם פשוט קונים כרטיס, מחברים USB וכבל גיטרה או כבל מיקרופון. אני מסביר להם על חשיבות של כבלים שונים, איך נכון להקליט, אבל אני לא נכנס סתם להלחמות. חשוב לדעת לתת פתרונות בשטח. מאוד חשוב. מאוד חשוב, כי התקלות תמיד קורות בהקלטה. אם קורית תקלה, היא תמיד קורית בזמן ההקלטה. ועם כל הכמות המכשירים האלה, אתה צריך מהר מאוד להחליט מה אתה עושה, אתה יודע, ואיפה מה הבעיה. חשוב שבאולפן לא יהיו תקלות, צריך לתחזק את האולפן כל הזמן. אתה יודע, אני למשל כל יום שישי או שבת, זה פעם בשבוע תחזוקה של אולפן, אני עובר על כל, אם יש לי איזה משהו קטן, הכי קטן מזה, אני ישר רושם לי במחברת. בניית ציוד, זה גם נכנסת כולל... תשמע, בניית ציוד זה תחום אחר לגמרי, כן, אבל... אתה צריך לקנות כל פעם דברים חדשים. כן, אתה קונה דברים חדשים, תשמע, טוב להיות... אני מבין בבסיסים מאוד באלקטרוניקה של המכשירים האלה. אני בניתי פה קומפרסור לבד, זה הבנייה שלי, ממש אני בניתי אותו מאפס. אז קל, בגלל שאני הרבה שנים בתחום הזה ואני מאוד מתעניין, אז אני מכיר את הפנים של המכשירים, אני משפר את המכשירים למשל שלי, כן? יש לי פה שני מכשירים האלה שהחלפתי להם ספקים וכל מיני דברים, שהם נהיו הרבה יותר רציניים כאילו. אבל התחזוקה הבסיסית של האולפן זה דבר חשוב, כבלים של מיקרופון, אתה שומע רעש קצת, תשום לך במחברת כבל כזה, שים אותו בצד, שבת, תפתח אותו, תרחים עוד פעם מההתחלה, תבדוק. איך אתה מחלק את הזמן שלך? יפה, בעיה. זה פשוט נראה כל כך הרבה. תשמע, אני היום מאוד, בן אדם, באמת, לא בקטע של, אני היום בן אדם מאוד מאוד עסוק. ואני נאלץ לבחור עם מי אני עובד, עם מי אני לא עובד. ולחלק את הזמן שלי ממש רק לדברים שאני באמת צריך. תקשיב, אני בן אדם, אני גיטריסט מקצועי. כל גיטריסט מקצועי שעכשיו רואה את התוכנית, יודע שאם אתה לא תתאמן 3-4 שעות ביום, אתה מהר מאוד יורד ברמה. ואני חייב להעלות את הרמה, לא להוריד. זאת אומרת, אני צריך להתאמן הרבה יותר שעות. לי יש פתגם כזה, כבר הרבה מאוד שנים. יש לך זמן לישון, אז יש לך זמן לנגן. תשן פחות שעות. ויש ימים שאני ישן 2-3. אני פשוט ישן בלילה ומנגן. וקם בבוקר וממשיך עבודה. בואו נדבר עכשיו על הוונילה שהוצאתם ועל הפרויקטים שאתם מתעסקים בהם עכשיו. כן, אז הנה עכשיו ככה, יש שתי דברים שאני מתעסק בהם היום בצורה מאוד מרכזית. חוץ מהאולפן והקלטות של לקוחות, זה ברור ומובן, זה ממשיך להיות. הדבר החשוב מאוד, אני, כמו שאמרתי, אני עוד שבועיים בן 60, ואני החלטתי לעשות לעצמי מתנה, להוציא אלבום שלי, עוד אחד, עם המוזיקה שלי, פרטית, וזה יצא בוויניל, כן, באלבום, על תקליט, עצמו בתקליט, ומה שחשוב, שבאלבום הזה משתתפים נגנים בינלאומיים. זאת אומרת, בגלל שאני מופיע הרבה בארץ, בחו"ל ומסתובב בעולם, אני מכיר הרבה מאוד נגנים מעולים. לכבוד לי, בטח. קצת לפתוח את הרשימות? בטח. לכבוד לי שהם מסכימים לנגן אצלי באלבום, זה כבוד גדול מאוד. אחד מהם זה המתופף האגדי עת מענור. עת מענור זה מתופף הבית של שרפנל רקורד. זו חברה שמפיקה את כל הגיטריסטים הגדולים בעולם. הוא ניגן באלבום של קוקופוני עם מרטי פרידמן וג'ייסון בקר. הוא ניגן עם טוני מיקלפן, עם ויני מור, הוא ניגן עם גרג האו, ועוד רבים אחרים שזה שמות כאילו, זה נגנים המפורסמים בעולם. אז המתופף הזה הוא משתתף איתי באלבום, הוא לא רק מנגן, הוא גם אנחנו ביחד חושבים על רעיונות ועובדים ונפגשים, וזה משהו מאוד מאוד כיף, ממש כיף גדול לעבוד איתו, תענוג גדול, כבוד גדול לעבוד איתו. יוסי פיין, כולם מכירים אותו בארץ, זה מפיק מוזיקלי, גיטריסט בס, ניגן עם דויד בוי, עוד הרבה אנשים אחרים, כאילו, הוא גם משתתף באלבום, וזה כבוד גדול, אתה יודע, עוד כל מיני נגנים מסביב שמשתתפים באלבום, ועכשיו בדצמבר, עוד איזה, אני מעריך בשבוע הבא, אנחנו נתחיל לשכפל את האלבום עצמו. ואיך אנחנו עושים את זה? אני ורפי ליפריס, חברי היקר, פתחנו עוד ענף בעסק הגדול הזה שהוא נקרא The Vinyl Lab. אנחנו מהראשונים בארץ שמתחילים, חזרנו לייצר וינילים, תקליטים בישראל. אז הנה חברים, אנחנו
חזרנו, הבאנו ציוד, היינו עכשיו בחוץ לארץ, הבאנו במפעל עצמו, רכשנו 2 עמדות, לא 1, 2 עמדות, לייצור וינילים, וכמובן, כל מה שקשור לזה, לוויניל צריך מאסטרינג מיוחד, זה לא מאסטרינג של רגיל, אז יש לנו ציוד לעמדת מאסטרינג מיוחדת שהבאנו וקנינו, API'ים, יש 2 עמדות כאלה, כן, שעומדים לנו בחדר נפרד, 2 עמדות שמייצרים וינילים, אנחנו עושים גם עטיפות, גם גרפיקה, הכל תחת קורת גג אחד. זאת אומרת, מגיע אומן, אומר אני רוצה ויניל, מההתחלה עד הסוף הוא מקבל וינילים. אנחנו לא עושים 20,000 פתקים, אנחנו עושים מ-10 עד 100, כמובן אנחנו עושים גם 1,000, גם 2,000, כן, אבל אנחנו לא, כרגע לא מייצרים כמויות של 20 או 50,000, אנחנו עד 1,000 עושים, כן. אז בארץ לא חושב שצריך יותר, אנחנו מדינה קטנה. וזהו, זה הפתרון, וגם האלבום שלי עכשיו החדש, הולך לצאת החוצה, השם של האלבום יהיה Go Forward, הולך קדימה, כאילו, כן, הולך קדימה, ממשיך קדימה, כאילו. אנחנו בגאווה גדולה, נשכפל אותו על המכונות שלנו, וזה האלבום הראשון שיצא ב-Vinyl Lab משלנו, כאילו. אז זה מה שאני מתעסק בזה היום, מאוד מאוד חשוב לי, האלבום שלי, האנשים שאני עובד איתם, וכמובן Vinyl Lab, זה העסק החדש שלנו, שאנחנו מפתחים אותו מאוד, תזכרו את השם הזה. עוד שנה, Vinyl Lab, עוד שנה זה יהיה פיצוץ בתעשיית המוזיקה, כולם ישמעו עליו, אני מבטיח. מה אתה רוצה לתת לדור הבא של היוצרי מוזיקה? שמע, אני רוצה ממני לתת להם הרבה מוזיקה טובה, כן? כאילו, עכשיו, זה מה שתלוי בי. מה המסר שאתה רוצה להעביר? כן, עכשיו, מה שאני רוצה לתת לחבר'ה הצעירים יותר, זה קודם כל, מי שמתעסק במוזיקה, זה נכון לגבי כל אומנות, אבל אני במוזיקה, אז לגבי המוזיקה. קודם כל לעשות מוזיקה למען המוזיקה. לא למען הצלחה, למען המוזיקה. ולא למען כסף. לא למען כסף, לא... ההצלחה תבוא אם תהיו טובים. אם תעשו מוזיקה אמיתית, מהלב, מהנשמה, יכירו בכם. ההצלחה תבוא, זה לא משנה בכלל. ברגע שאתם עושים משהו טוב ולעצמכם, זה קורה. אבל, יחד עם זה חייבת להיות התמדה ומקצועיות. זה הסוד של כל אומנות, כל מקצוע, במיוחד במקצוע שלנו במוזיקה, כן. התמדה ומקצועיות. הרבה פעמים נופלים במוזיקה, יש הרבה נפילות, על כל 10 נפילות יש לך הצלחה אחת. אז צריך לקחת את ההצלחה הזאת, אתה יודע, כאבן פינה ולהמשיך ממנה קדימה. מכל נפילה צריך ללמוד, לעשות שיעורי בית ולהתקדם קדימה, לא, אתה יודע, לא להתבאס. מה הדרישות שלך מהתלמידים לפני שהם מגיעים לקורס? מאוד לאהוב מה שהם באים ללמוד, לאהוב את המקצוע. שמיעה מוזיקלית, תשמע, חובה. אני אגיד לך מה, בדרך כלל מי שבא ללמוד אצלי הם מוזיקאים. כן. כאילו, זה אנשים שהם מוזיקאים, אבל הם הם נכנסו לעולם הסאונד. כן. ומוזיקה וסאונד זה קצת דברים שונים, אתה יודע, זה דברים טכניים יותר. אז אני מלמד אותם דברים טכניים. אז אחרי שמיעה מוזיקלית אהבה. כן, פשוט צריכים לאהוב את זה, הם פשוט צריכים לרצות ליצור, אתה יודע, ואז זה קורה, אין דרישות פה הרבה, הדרישה הכי טובה זה לרצות, לרצות להיות בזה, אתה יודע? כמו בכל מקצוע, תשמע, אתה רוצה להיות מקצוען, אתה חייב לאהוב את המקצוע. אתה יודע, אני מנגן המון שעות ביום. אתה יודע, אנשים אחרים אומרים, מה, שולחים אותי לקונסרבטוריום ללמוד, אני צריך לשבת בבית לנגן שעה בפסנתר, כאילו. בשביל מה שלחתם ילד ללמוד? הוא לא רוצה. נכון. ההצלחה של מוזיקה או בכל מקצוע, זה קודם כל שבן אדם ירצה. לא להגיד, אנחנו נקנה לך אופניים אם תלך ללמוד גיטרה. זה לא יעבוד. הילד צריך לבקש. אני רוצה לנגן בגיטרה, או ללמוד סאונד או משהו. אוקיי, איפה אפשר למצוא אותך? ככה, אני קיים בכל מקום אפשרי במדיה, כאילו, כן, פייסבוק, אלכס אייזנברג, בלייב סאונד, כאילו, באינסטגרם, לייב סאונד, כן, ריקורדינג סטודיו, יש לי עכשיו טיק טוק, אלכס אייזנברג, אבל בטיק טוק אני רק גיטריסט, אין שם אולפן, אין שם כלום, אני רק מנגן בגיטרה, ואני אשמח שתיכנסו ותוכלו לעקוב אחריי, ובכיף. תתחברו. בטלפון, 053-531-5340. מי שרוצה הפקה, מי שרוצה הקלטה, מי שרוצה ללמוד, מי שרוצה להפוך למקצוען, זה הכתובת. רוק'נ'רול. כן. וואו. מתנה בשבילך. איזה יופי, הלאה דוד, תודה רבה. תראו איזה יפה. וואו, תודה רבה. אינפורמל טוק. תודה רבה. איזה יופי.
תראה איזה יופי, ממש יפה. זה ממש מרגש. תודה אחי, תודה רבה. תודה. תודה לך על תודה לכם, תודה על תודה אלכס על האירוח, על השיחה המעניינת והפתוחה ועל ההשראה שלך, על זה שאתה מזכיר לכולנו שהמוזיקה היא לא רק מה שאנחנו שומעים, אלא מה שאנחנו חיים. תודה רבה, כיף גדול, תודה, תענוג. תודה רבה גם לכם. תודה רבה, רוק'נ'רול. זה היה פרק של Informal Talk, שיחות על היצירה והמציאות שמאחוריה. ניפגש בפרק הבא. וכמו שעשה יואב קוטנר תמיד בתוכניות שלו זה ככה. עם התקליטים היה עושה ככה, כן. אחלה.